סקווש, ימי שישי ושש, ספורט חמש. מחר בספורט 5, חצי גמר האלופות במרחק 90 דקות. השוויון בין ברצלונה ויובנטוס חייב להישבר בקאמפ נואו. ובספורט 5 פלוס, אינטר מגיעה לוולנסיה עם יתרון של שער אחד קטן. רבע גמר ליגת האלופות, הגומלין, מחר מ-9 בספורט 5 ובספורט 5 פלוס. בלילה שבין שישי לשבת, פלייאוף ה-NBA לוקח את דיטרויט בשידור ישיר אל הפרקט של אורלנדו למשחק השלישי בסדרה. שבת, 3:00 בספורט 5. כמו תמיד, גם השנה, בריכת הטכניון בחיפה ממתינה לטובי השחיינים של ישראל ואירופה עם גביע חיפה הבינלאומי. ספורט 5 יהיה שם לאחר צהריים רטוב וישיר. גביע חיפה הבינלאומי גלידות נסטלה 2003, שישי 5:30 בספורט 5. שבת בספורט 5 פלוס, ארסנל נלחמת על עוד אליפות ובולטון על עוד עונה בליגה. השידור ישיר שבת 2:25 בספורט 5 פלוס. שלמה זוהר ואייל פולטיגר חלמו ליברפול. בקרוב, רק בספורט 5 פלוס. יש מבצעים שלא מפסידים. דרגון בולזי, העונה החדשה, ראשון עד חמישי ב4:30. מוטלה, בעוד 15. השבת מתקרבת. הניחושים מתחילים. פעם סבתי לכם לי שתיים בחוץ. ואיש אחד לוקח אתכם אל כל מקום בכדורגל שלנו כדי לבדוק מה יהיה. אני חייב לסמן משולח. תו השבועי עם מוטלה שפיגלר, רביעי 8:30 בספורט 5. השחקן ניגש לבעוט את הפנדל המכריע. אפשר לחתוך את המתח בסכין. הוא רץ. בוא, שימו לב, אליפות גוגוגו יוצאת לדרך. אז תתחילו להתאמן, כי בכל יום ראשון, רק בגוגו ערוץ המשחקים, אתם יכולים לשבור שיאים, לזכות בפרסים. ואלוף האלופים יטוס להולנד לגביע פוקס קידס קוקה קולה. וזכרו, לגוגוגו חוקים משלו. רק לקוחות הכבלים הדיגיטליים.